אנחנו משפחה של עיוורים. יש לי דודים ודודות ואחים, ואני יודע שמהשושלת שלי, מהמשפחה שאני יוצר, לא יהיו בעיוורים כאלה. לפחות את העיוורים האלה לא יהיה. אני חולה ארפי מגיל צעיר, אובחנתי בגיל צעיר. ביום השדה ראייה שלי הוא די מצומצם. אין לי רישיון ואני נתקל בדברים ברצפה. בבית הרגילו אותנו להסתיר, לימדו אותנו שאנחנו צריכים להתנהג רגיל כמו כולם. הכל בשם הנורמליות. כבר איך שהתחלנו לצאת, הוא אמר לי, תשמעי, אני לא רואה טוב בחושך, אני צריך עזרה, לאט לאט זה יתקדם לתשמעי, אני הולך להתעבר באיזשהו שלב, לא יודעים מתי. אם אבא שלו עיוור והוא עיוור, אז אולי הילדים שלנו יהיו עיוורים. וזה היה ברור כאילו שאנחנו נעשה מה שצריך, ואנחנו לא נביא עוד ילדים חולים לשושלת, כאילו לא נמשיך את זה. גנטיקה, אנחנו כמובן אין לנו שליטה עליה, ואין פה שום צורך להתבייש. צריך לחשוב מה אני יכול לעשות למען הדורות הבאים. במסגרת של שיחה וייעוץ אצל היועצת הגנטית, מחליטים מה הדרך שמתאימה לכל משפחה כדי למנוע את העברה של הלא תקין לדורות הבאים. אנחנו בדרך כלל מדברים על צורות הורשה שונות, כלומר יש מחלות תורשתיות שמורשות בצורה רצסיבית, יש מחלות תורשתיות שמורשות בצורה דומיננטית. מכל גן שיש לנו, יש לנו שני עותקים. עותק אחד שקיבלנו מאמא ועותק אחד שקיבלנו מאבא. במחלה רצסיבית אדם יהיה חולה רק עם שני העותקים לא תקינים. כלומר שהוא ירש גם מאמא וגם מאבא עותק לא תקין. בדרך כלל ההורים בריאים, אבל הם נקראים נשאים. בהורשה דומיננטית המצב הוא שמספיק שיש לי עותק אחד לא תקין על מנת שהמחלה תתבטא. בארץ השכיחות היא כמעט כפולה, 1 ל-2,200, ולכן מניעה היא בהחלט כלי ראשון במעלה למנוע לידתם של תינוקות חולים, ובזה אתה גם עוצר את המחלה באותו פרט, אבל גם עוצר את ההפצה של זה הלאה בדורות הבאים של המשפחה. אפשרות אחת נקראת אבחון טרום לידתי. נכנסים להיריון באופן טבעי ובודקים את העובר במהלך ההיריון או בבדיקה שנקראת סיסי שיליה. אי אפשר לשנות את הגן, אפשר להחליט אם מפסיקים או ממשיכים הריון, זה כמובן החלטה של בני הזוג, אבל אי אפשר לשנות את זה. אפשרות אחרת נקראת אבחון טרום השרשה או PGT, וזו אפשרות בעצם שבה לא נכנסים להיריון באופן טבעי, אלא ההיריון מושג באמצעות הפריה חוץ גופית, IVF. העוברים שמושגים בצורה הזאת גדלים כמה ימים בודדים במעבדה, ואז לוקחים מהם תא אחד או שניים שאוהבים את התאים הבודדים האלו, בודקים אותם, ולפי המידע הגנטי שיש באותו תא, אנחנו יודעים אם העובר צפוי או לא צפוי לחלות, ואפשר להחזיר לרחם רק את העוברים שלא צפויים לחלות, באותה מחלה ספציפית שבודקים. זה תהליך שהוא קשה, זה כל בוקר צריך לנסוע לבית חולים או לקופת חולים וזריקות, ואת מתנפחת כמו בלון, אבל יש מטרה בסוף. אין ספק שהפריה חוץ גופית זה משהו שמבחינה הלכתית הוא לא כרוך בשאלות הלכתיות, וזאת לעומת הפסקת הריון. אבל התפיסה היא קונצנזוס הלכתי שיהיה נכון לבוא ולמנוע את המעבר לדור הבא באמצעות הפריה חוץ גופית. בשביל זה יש מכון פועה שיכול ללוות את אותן זוגות במענה של השאלות ההלכתיות שכרוכות באותו הטיפול, אבל זה משהו שאפשר לבוא ולהגיד במונחים ההלכתיים זה גלץ. גל בן 4 עכשיו, הוא ילד מתוק. דן בן 1.5 שנה, ילד אנרגטי, אמיץ בטירוף. לפחות אני יודע שהילדים שלי יהיו בריאים. אני פותר אותם מכל הדבר הזה, וגם פותר את הילדים שלהם ואת הילדים של הילדים שלהם. נוצרה אפשרות עכשיו לנסות לעשות אולי את הטיפול הטוב ביותר במחלות האלה, שזה בעצם מניעה, ולחסוך מהם קודם כל, אבל גם מהמשפחה ומהסובבים אותם, את המחירים הכבדים שהמחלות האלה תובעות.